שבוע טוב! היום נספר סיפור בעל שם טוב על איך שהבעל שם טוב עזר לא רק ליהודים. שמו של הבעל שם טוב כמרפא נודע למרחוק גם לאנשים שלא היו יהודים. היה אדון אחד גביר חשוב ועשיר שהבת שלו לא יכלה ללכת, והיא גדלה וגדלה, אבל כל הרופאים בדקו אותה ולא הבינו למה הרגליים של הילדה לא עובדות. לא היה לזה שום סיבה נראית לעין. הם ניסו את כל הרפואות ושילמו למיטב הרופאים, אבל שום רפואה לא הצליחה. אשתו של הגביר שמעה על הבעל שם טוב שהוא מרפא. היא אמרה לבעלה, ניסינו כבר את כל הרופאים, מה אפשר להפסיד? בוא נלך גם אל הבעל שם טוב. אני מכיר את המרפאים האלה, הם סתם עושים את זה בשביל כסף, הם לא באמת יודעים לרפא. אנחנו נלך אליו ושוב פעם הוא ייתן לנו משהו שלא יעבוד, למה שנלך אליו? אבל אשתו התעקשה, הלכנו כבר לכולם, מה אפשר להפסיד? אני אומר לך, כל המרפאים האלה עושים את זה רק בשביל הכסף, אין להם שום תעודות ושום השכלה, והם בכלל לא יודעים איך לרפא. אני אומר לך, הוא עושה את זה רק בשביל הכסף. וגם אם הוא עושה את זה בשביל הכסף, לא כדאי שננסה? אמרה אשתו. אחרי שכנועים ושכנועים, ניסינו את כולם, תנסה גם אותו, מה אכפת לך? אם זה לא יצליח, לא הפסדנו כלום. בטח שהפסדנו, הפסדנו את הכסף, נו, בשביל זה הוא עושה את זה. אז אשתו בסוף הצליחה לשכנע אותו, הם לקחו שק של מטבעות, הוא העלה את הבת שלו על הכרכרה, ויצא לדרך למז'יבוש לפגוש את הבעל שם טוב, וכל הדרך הוא רוטן, אני מכיר את המרפאים האלה, איך בכלל אשתי שכנעה אותי ללכת למרפא הזה? זה את זה בשביל הכסף. והגיע לכפר של מז'יבוש, הבעל שם טוב בדיוק ישב בחצר ביתו. האדון רוטן ורוטן, עוצר את העגלה מול הבעל שם טוב ואומר לו, אתה, זה אתה, המרפא הזה שקוראים לו הבעל שם טוב, הנה, קח את המטבעות, קח את הכסף, בשביל זה אתה עושה את זה. ושפך בבוז את המטבעות לרגלי הבעל שם טוב. הבעל שם טוב לא התרגש, לא אמר שום דבר, הוא הסתכל חזק חזק בעיניים של האבא, ואז הוא הסתכל על הילדה, הוא אמר, ילדה, לאבא שלך נפלו המטבעות על הרצפה, בואי ותאספי לו אותם. הילדה ירדה מהכרכרה, הלכה אל המטבעות, אספה את המטבעות וחזרה אל העגלה. האבא שהיה המום, הוא אפילו לא הבין, הבת שלי הרגע הלכה, אספה את המטבעות והיא הולכת, היא הולכת! לא אמר תודה, לא אמר מילה נוספת, סובב את העגלה והם ברחו משם. אבל איך זה בעצם עבד? מה הבעל שם טוב עשה? הבעל שם טוב ידע שבעשרת הדיברות, אחת מהמצוות שאני הכי אוהבת זה כבד את אביך ואת אמך. כתוב בפסוק, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. המצווה של כיבוד הורים קשורה עם הבריאות שלנו. ידעתי שאם אני אבקש ממנה לעשות מצוות כיבוד הורים, זה ודאי יפתח את צינורות השפע וישלח לרפואה מיד. אז שיהיה לכולנו שבוע טוב, ושנזכה לכבד את ההורים שלנו. ייי, שבוע טוב לכולם, להתראות.